מה קורה חברים? שמח שבחרתם לקחת את הדרכה שלי על מיינדסט. היום אני הולך לדבר בעצם בתפיסה הזאת על 3 כלים, אוקיי? הכלי הראשון הוא בעצם תכלס התפיסה, הוא העניין הזה הוא בעצם תכלס ההסתכלות שצריכה להיות לנו על ההתקדמות בתהליך. הדבר השני זה חוק שצריך להיות לנו בעצם, זה תכלס ציפייה מול שאיפה, אני גם אסביר על זה. והכלי השלישי זה בעצם אשכרה ממש צ'יט קוד, כזה יותר לטווח הקצר, צ'יט קטן כזה, לטווח הקצר שהוא game changer כזה, סבבה. אז בואו נדבר על הדבר הראשון, על הכלי הראשון, שזה בעצם ההסתכלות שצריכה להיות לנו על ההתקדמות, וזה בתכלס, איך נקרא לזה? זה משיכה, אנחנו מאוד רוצים לרצות את המטרה יותר מכל בן אדם אחר, מאוד רוצים לרצות אותה. מצד שני גם לשחרר ולא להתייחס לדברים שהם לא חשובים, לא בשליטתנו, ולא, אני אסביר. אוקיי, אז זה בעצם, זה בעצם, איך נקרא לזה? משיכה ורצון אל מול דווקא שחרור. סבבה? מה זה אומר? אני אסביר. אז בעצם לגבי בכאלה אתם רוצים, המטרות שלכם בקליסתניקס, אתם רוצים לרצות אותם יותר מכל בן אדם אחר. אתם רוצים לרצות את זה כל כך הרבה, שפשוט לא תהיה סיבה שלא תגיעו לשם. אתם רוצים כל הזמן לרצות את זה, את המטרה הגדולה, הרחוקה. מצד שני, אתם רוצים לשחרר מדברים שלא חשובים ושלא בשלילתכם. מה זאת אומרת? אני אסביר. אני עכשיו מאוד רוצה להשיג עמידת ידיים, אני מאוד רוצה להשיג פלאנג', אני מאוד רוצה להשיג פרונט. אז אתם רוצים לרצות את המטרה הזאת כל כך הרבה. מצד שני, אם פתאום יש לכם אימון גרוע, או שיש לכם פתאום רצף של אימונים לא טובים, ואתם לא משתפרים, איזה רצף של אימונים, אז לא לקחת את זה קשה, לא לקחת את זה ללב, לא כאילו, וואי, כאילו, וזה לא לקחת את זה כאילו לא להתייחס לזה, פשוט תמיד לרצות את המטרה הרחוקה, הגדולה. אז זה מאוד לרצות ומאוד להיות על זה, אבל מצד שני גם לשחרר מדברים שלא חשובים, לשחרר כי אימונים גרועים קורים, אין מה לעשות. סבבה, אז זה משיכה ורצון מול שחרור, לשחרר מהדברים האלה, זה פשוט לא חשוב. סבבה. הכלי השני הוא בעצם ציפייה מול שאיפה. עכשיו, מה זה אומר? אני אסביר. אתם לא רוצים לצפות לעשות מושלם, אתם רוצים לשאוף לעשות מושלם. מה זה אומר? זה שאתם עכשיו מתאמנים הרבה זמן, זה שאתם עכשיו, אני מתאמן 2, אני בכלל חייב להיות טוב. אני משקיע מאוד בתזונה, בשינה, אני כבר מתאמן הרבה זמן, אני משקיע מאוד באימונים, אני התאמנתי חזק לאחרונה, או למשל נחתם הרבה זמן. זה שעכשיו נחתם יומיים, לא אומר שבכך יהיה לכם אימון טוב, אל תצפו שיהיה לכם אימון טוב, אל תצפו שעכשיו אתם תתקדמו, תבואו עם אפס ציפייה, אפס ציפייה. אף אחד לא מבטיח לכם כלום, אף אחד לא חייב לכם כלום, זה שאתם משקיעים לא אומר שאתם, אל תצפו לכלום, תבואו עם אפס ציפייה, אבל כאילו הדבר שאתם כן רוצים להסתכל עליו זה תמיד לשאוף לעשות מושלם, תמיד לשאוף להיות על זה, תמיד לשאוף לעשות הכי חזק, לשאוף למושלם, אבל אל תצפו אליו. תבואו תמיד עם אפס ציפייה, תצפו להכי גרוע, פשוט תשאפו לעשות הכי טוב, תשאפו להיות על זה, על השינה, על התזונה, על האימונים, איך להתכונן טוב לאימון, לתת 100% פוקוס, זה מה שאתם רוצים להסתכל עליו, סבבה. הכלי השלישי הוא בעצם זהות שנייה, סבבה? מה זה אומר זהות שנייה? אני אסביר, בעצם ליצור לעצמכם זהות שנייה, סבבה, של הבן אדם שהוא הווינר שלכם, הווינר שאתם. מי שראה פייט קלאב אז הוא יבין למה אני מתכוון. בעצם עוד מישהו, סבבה, עוד זהות שלכם, שבעצם לפני שאתם עולים בעצם לסט, לפני שאתם עושים את האימון, אז בעצם להיות הבן אדם הזה, סבבה, הזהות השנייה הזאת.
בעצם להגיד, אני עולה עכשיו לסט, אוקיי, הרמה הזאת שאני הולך לעשות היא לא הרמה שלי, אוקיי, אני כולה נדב ודר, אני לא איזה משהו, זה הוא עושה את זה, זה הרמה שלו. זה הוא עושה את זה, זה הוא עושה את הביצועים, הוא האתלט המטורף, הוא עושה את זה, זה לא אני. זה לא אני, הוא עושה, זה כלי מטורף, אם יודעים איך להשתמש בו, הוא עובד מטורף, שבעצם לדמיין את עצמכם כמו הבן אדם הזה שאתם רוצים לראות כמה זמן היום, עם הביצועים שלו, עם מה שהוא עושה, וזה מדהים, זה מטורף. אני יכול להגיד שאני עשיתי איזה, שזכיתי באליפות הארץ לנוער, אז ממש עשיתי חודש לפני מדיטציות, שממש דיברתי עם הבן אדם של עוד, זה היה נגיד חודשיים לפני, דיברתי עם ההוא של החודשיים לפני, כאילו זה שדיברתי עם נדב שכבר השיג, שכבר זכה באליפות, כאילו נכנסתי לזה, כאילו אני ממש דימנתי שאני יושב איתו בחדר ומדבר איתו, ואז אני מתמזג איתו, ואז אני כאילו הופך לבן אדם הזה שכבר השיג את כל המטרות, שכבר השיג הכל, עם כל ניסיון החיים ועם כל הדברים. וזה פשוט כלי מטורף, אם יודעים איך להשתמש בו הוא מטורף. הוא טיפה יותר לטווח הקצר, לפעמים לטווח ארוך, הרבה פעמים הוא פתאום פחות עובד. הוא כזה מאוד ליישום קטן כזה, לטווח הקצר. אחלה כלי, שיט, Game Changer. סבבה, אז זה שלושת הכלים. מקווה שכאילו תשתמשו בזה בתבונה, זה כלים פסיכיים. וזהו, שמח שאהבתם, אני די חדש פה ביוטיוב, תגידו לי אם אהבתם, אם אתם רוצים שאני אעשה עוד סרטונים כאלה. אוהב אתכם, ביי, love you.